חושבת שיש למפלגת העבודה עוד סיכוי להתרומם מהמקום הנמוך שהיא נמצאת כרגע בסקרים? כן, חד משמעית. מפלגת העבודה היא היום בעיניי, כן, חברת מפלגה. המפלגה היחידה על פני המפה הפוליטית שמציגה גישה שהיא אידיאולוגית, שהיא ממלכתית, שהיא סוציאל דמוקרטית, שהיא שוחרת שלום אבל גם ביטחוניסטית וציונית, שהיא שוחרת דמוקרטיה. אני לא חושבת שיש מפלגה אחרת היום על פני מפת המפלגות שמתאימה כמו מפלגת העבודה להנהיג את המדינה. אני לא חיה בסרט, אני רואה גם את הסקרים. אבל אני בפירוש מאמינה שיכולת ההתאוששות שלנו היא גבוהה, וזה תלוי בנו במידה רבה. אנחנו נדבר על הדברים האלה בעתיד הקרוב, אני רוצה שנדבר על הדיון שהיום בוועדה לביקורת. מתי שהוא, את אומרת. לא, כן, גם על העניין הזה. מן הסתם, הגלגל החדשות עוד יחזור לשאלות האלה. עידן הרעיונות האידיאולוגיים והפרסונליזציה שצוברת תאוצה, וזה לשיחה אחרת. בכל זאת, אני רוצה שנדבר על הוועדה לביקורת המדינה שדנה היום בפרשת הכרטיסים לעובדי המשרד. היה גם דיון על מיגון העורף, אבל אני מניחה שהכרטיסים זה הנושא שלנו. שני הדברים חשובים, יש אחד שכרגע נראה לי קצת יותר מעניין, לפחות חלק מהציבור, וזה אותם 200 כרטיסים ששוריינו בעבור משרד התרבות והספורט. היו מיועדים לעובדי המשרד שהיו אמורים או שכבר רכשו אותם בכסף מלא, הם לא קיבלו אותם בחינם, ואת בוחרת לקיים דיון על העניין הזה היום. קודם כל, מה הפסול בעניין הזה שיש התארגנות של משרד? קונים כרטיסים? קודם כל אני אגיד לך את האמת, לו היה מדובר רק ב-200 כרטיסים לעובדי משרד התרבות והספורט, לא הייתי מקיימת על זה דיון בוועדה לביקורת המדינה. זה בעייתי מאוד, אבל זה בהחלט לא הסוגיה המרכזית. הסוגיה המרכזית היא שיש כאן משחק שקודם כל הוא כולל את נבחרת ישראל, אז כבר הוא הופך את זה לעניין לאומי. אבל שנית, מתכנסת הממשלה לפני שבוע ומאשרת 2.7 מיליון שקלים לצורכי שיפוי על העברת המשחק מסמי עופר לטדי, כדי לשפות את החברה הפרטית, שכל הכבוד לה שהיא הצליחה להביא כמובן, את קומטק שהיא הצליחה להביא לכאן את ארגנטינה, לשפות אותם בגין ההפסדים שנגרמים להם במעבר לירושלים. הפסדים שנובעים מכך שהמגרש, שמספר המקומות בירושלים קטן יותר? לא, מספר המקומות הוא די דומה, רק שם יש תאי כבוד שכבר שילמו עליהם, וספונסרים שכבר שילמו, אז הם היו צריכים פיצוי. בסוף הספונסרים נתנו את הכסף, תאי הכבוד הומרו בכרטיסים, והמדינה נתנה 2.7 מיליון שקלים. אלוהים יודע איך הגיעו לסכום הזה, ברור שזה מעל ומעבר להפסדים במרכאות כפולות ומכופלות שנגרמו לאותה חברה. ואחרי שכיוון שזה כבר הפסיק להיות עניין פרטי, כמו שהגיבה באופן נועל דוברת המשרד ששאלו אותה למה לא נשארו כרטיסים לציבור, אחרי שכבר הובהר שזה לא עניין פרטי, כי אם המדינה נותנת קרוב לשלושה מיליון שקל, זה כבר בעיה שלנו ואנחנו מממנים את זה. לא יכול להיות שבסופו של יום, בשביל שהרי כל המעבר היה כדי שזה יונגש לציבור הרחב, בסוף מתוך 30,000 כרטיסים, מי שהיה בתור אחרי המספר 3,000, לא השיג יותר כרטיס. אז כאן אנחנו מדברים על משאב שהמדינה כבר שותפה אליו, אבל הציבור באמת שנורא מתלהב מהמשחק הזה. זה באמת מדהים שיש משחק כזה. כן, אותך לא זה מעניין, את הצפי? האמת שזה כל כך מעניין שזה הצליח לעניין אפילו אותי. ברצינות. אני לא רוצה אפילו לדבר על הרחש והבחש סביבי של כל החברים שלי, רובם גברים כמובן, כל המעגל החברתי שלי, שזה הדבר היחיד שהם מדברים עליו, אבל כן, זה חתיכת משחק ומסי, ובכל זאת לראות את זה, זה חוויה של הרבה אנשים, זה חוויה של פעם בחיים. אז בסוף לא נשארים כרטיסים, אז מה עשינו בזה? אז איפה נכנס משרד התרבות והספורט לעניין הזה שאחרי 3,000 כרטיסים סגרו את המחירה? לאן הלכו שאר הכרטיסים? תראי, קודם כל, הוועדה לביקורת המדינה, כשמה כן, היא מתעסקת בדוחות של מבקר המדינה. בשבוע שעבר פנה ידידי יו"ר ועדת כלכלה, חבר הכנסת איתן כבל, למבקר המדינה, וביקש ממנו לבדוק את סוגיית הכרטיסים. מבקר המדינה ענה לו שהוא כבר בודק את כל אירועי שנות ה-70, שיש שם המון עניינים לבדיקה, בעקבות פניות רבות מהציבור, והוא אכן יבדוק גם את סוגיית הכרטיסים. אני היום ביקשתי מנציגי מבקר המדינה שהבדיקה הזאת תסתיים עד יום רביעי. אני מאמינה שזה יקרה, ובכל סוגיית הכרטיסים, אני אומרת, ה-2.7 מיליון שקלים, זה הרי לשפות אותם על זה שהם לא יוכלו לחלק כרטיסים לספונסרים. אז מה זה הדיל המוזר הזה? אני חוזרת אלייך, נשמע את הדברים של שר האוצר, ואנחנו עוד
בצפון ובכל חלקי הארץ מתפשטת תופעה של פשיעה חקלאית וונדליזם. כבר לפני חודש, עם תחילת תופעת האפיפונים, הגעתי לעוטף עזה והכרזתי שמדינת ישראל מכירה בתופעה ובנזקים כנזקי טרור, והחקלאים יפוצו עד השקל האחרון. עד כה נפתחו 25 תביעות אשר כוללות כ-5,000 דונם חיטה, מטעים ומערכות השקיה, לא כולל האירוע מאתמול. כל התביעות נמצאות בשלבי טיפול מתקדמים. בכדי להקל על החקלאים, החלטנו היום על מתן מקדמות של 50% מגובה הנזק המשוער, והיתר יטופל במהירות האפשרית. לא יהיו שום עיכובים. הם יקבלו פיצוי מהר ככל האפשר. לא זה מה שישבור אותם, לא הטרור האפיפונים ישבור אותם, ולא שום איום ושום נזק ושום טרדה לא תשבור אותם. גם הם אנשים מאוד מאוד חזקים, וכמובן ממשלת ישראל עומדת מאחריהם. לפני מספר שעות קיימתי דיון עם שר החקלאות, והחלטנו על הקדמה של 16 מיליון שקלים לטובת ביטוח מסובסד לחקלאות שיפגעו מפשיעה חקלאית. הכסף יגיע כבר בחודש הקרוב. אנחנו יודעים שהייתה להם בעיה קשה עם הביטוח, חברות הביטוח לא רצו לבטח אותם בגלל העלויות. אנחנו עומדים מאחריהם. מדובר בחלק מתוכנית כוללת לביגור הפשיעה החקלאית שאנחנו מגבשים יחד עם משרדי החקלאות והבט"פ. תגבור של כוחות יחד עם משמר הגבול, תגבור יחד עם השומר החדש וגופים נוספים, וכמובן עם משרד החקלאות שלוקח חלק בעניין הזה, השר אורי אריאל. החמרת ענישה. כרגע אנחנו בשלבים של טיפול בהחמרת ענישה והטלת כנסות, כי אדם שלפעמים מבצע פשע חקלאי קטן באופן יחסי, שגונב ארגז או שק אבוקדו, לא צריכים להמתין איתו שנתיים עד המשפט. כנס גבוה ירתיע אותו, וזה מה שאנחנו עושים. אנחנו רואים בחקלאות כערך עליון. אנחנו רואים בחקלאות גם שמירה על הקרקע, גם ענף כלכלי מאוד מאוד חשוב, יצרני ושמייצא, ויש לנו חשיבות, אנחנו רואים חשיבות גדולה בענף הזה, ואנחנו כמובן עומדים מאחריו ומסייעים לו. הם עוברים תקופה לא קלה, אבל זה הזמן שממשלת ישראל לעמוד ולהתייצב לצידם, ואנחנו כאן כדי לעשות את זה. תודה רבה לכם. טוב, אנחנו שמענו את הדברים של שר האוצר משה כחלון. שתי כותרות יוצאות מתוך הדברים שלו. אחד, יהיה פיצוי לתושבי עוטף עזה, לחקלאים בעוטף עזה שנפגעו כתוצאה מהשריפות שהביאו עליהם העפיפונים ובלוני ההליום מהצד הפלסטיני. הכותרת השנייה היא גם פיצוי למי שנפגע מטרור חקלאי. זה נכון לגבי כלל הארץ ולא רק לגבי עוטף עזה, אלא דברים של שר האוצר. אני חוזרת אלייך, חברת הכנסת שלי חימוביץ', רוצה להתייחס למשהו מהדברים האלה? קודם כל, ברור לחלוטין שהחקלאים ששדותיהם נשרפו צריכים לקבל פיצוי מהמדינה. זה חד משמעי, זה פגיעה בזמן מלחמה בעצם, או סוג של פגיעה בגלל אירועי טרור, ולחלוטין הם בוודאי לא צריכים לספוג את זה על בשרם, ואנחנו יודעים שחברות הביטוח לא ממהרות לשלם. בטרור החקלאי גם, זה דברים שהם כל כך מאמללים, אנשים ששמים את כל אהבתם, מרצם, עבודתם, הונם, על לגדל משהו, או בין אם זה בעלי חיים ובין אם זה תוצרת חקלאית מן הצומח, ופשוט יום אחד הכל נבזז. עד היום לא נעשה שום דבר בעניין הזה, ואני מקווה שמשהו יזוז. כן, דיברנו קודם על אותו מבצע לחלוקת כרטיסים למשחק של נבחרת ארגנטינה מול נבחרת ישראל, ואני אמרת 3,000 כרטיסים, זה מה שנקנה. מה קרה לכל שאר הכרטיסים? לאן הם הגיעו? תראי, היום גם הנציג של חברת קומטק וגם ההתאחדות לכדורגל בישיבת הוועדה, ביקשתי מהם לדעת מה לזזל עלה בגורל הכרטיסים ואיך כל כך מעט הגיע לציבור. אז 7,700 הלכו להתאחדות לכדורגל, שהחליטה חלק מהם לתת
זאת אומרת, להציע למחירה למנויים לנבחרת וחלק לחלק. ועוד 7,000 לנותני החסויות, ובראשם אדוארדו אלשטיין, שהוא בעל השליטה בשופרסל. ועוד 200 למשרד התרבות והספורט שכבר חזר בו, ומסתבר שגם לעיריית ירושלים, וכולם קיבלו, ולמי לא נשאר. ובסוף, 10,000 שנשארו למחירה, אז ברור שהספסרים יש להם יכולות יותר גבוהות להשתלט על כמויות גדולות. ובסוף באמת, לציבור הרחב לא נשאר כלום, ושמענו שחלק הולכים לילדי העוטף, וחלק לעיירות פיתוח באמצעות מתנסים. עד הרגע לא הצלחתי לגלות מתנס שהגיע אליו הכסף. אני מקווה שבגלל הכניסה שלנו לסיפור והטיפול המאוד טוב של התקשורת בעניין, המאוד אגרסיבי, ואני אומרת את זה לחיוב, והעובדה שהמבקר עד יום רביעי יפרסם את המסקנות, יושבו אל הציבור הרחב עוד כרטיסים, כי שמענו שגם ההתאחדות כבר מוותרת על חלק גדול מהכרטיסים, גם עיריית ירושלים, גם משרד התרבות והספורט. אז אולי בסופו של דבר אנשים נורמליים, רגילים, יוכלו לצפות במשחק הזה, ולא רק אצילים ובני מלוכה. וצריך לקוות שגם הספסרים אולי יהיו קצת יותר הוגנים. לא, זה לא. אין מה לצפות. יש גבול לציפיות. לפעמים יש רעיונות לא מוצלחים. כן, כן. תתחברי למציאות. זהו, אבל אני רוצה שנשמע עוד קטע אחד, דברים שאומרת היום השרה מירי רגב, התראיינה לגלי צהל בבוקר, והיא מתייחסת לאותה, לא יודעת אם זו הייתה הודעה רשמית, אבל לעובדה שהתפרסם שהארגנטינאים מבקשים שלא יהיו פוליטיקאים על המגרש, ולכן מסי לא ילחץ את היד לשרה מירי רגב, זה מה שהיא אמרה. מסי לא מוכן ללחוץ ידיים לראש הממשלה נתניהו, ולי, אני לא מכירה את העניין הזה, גם היזם לא מכיר את זה. בוא נחכה למסי ונראה מי ילחץ ידיים למי. כן. טוב, אז אני היום, אני לא שמעתי את הרעיון הזה, אבל היום בוועדה שאלתי את אנשי משרד התרבות והספורט, אמרתי להם ששוחחתי הבוקר עם בכיר במשרד, שאמר לי שחלק מהעסקה הזאת שהיא קצת מעלה ריח רע, והעובדה ששפכו כסף על אותה חברה פרטית, שעה שהיא לא הפסידה בעצם דבר, חלק מהדיל הלא כתוב היה שהשרה תלחץ את היד למסי, תהיה על הדשא, תשתתף במסיבת עיתונאים, המשרד, אנשי המשרד הזדעזעו מהדבר, הכחישו מכל וכל, אבל הנה אני שומעת שהשרה בעצמה אומרת ההפך, היא בכלל טובעת ללחוץ את ידו של מסי. אז כל הדבר הזה, כל הסיפור הזה, כל המיליונים שהלכו, כל הכרטיסים שנחסכו מהציבור בגלל זה, הכל בסוף יתגלם לכדי הפוטו-אופ של השרה מירי רגב. לא, צריך לומר שהיא הסבירה שהביקור הזה או המשחק הזה הוא בעצם גם מקדם את יחסי הציבור של מדינת ישראל. כן, אבל אני הבנתי שגולת הכותרת, הרגע שבו כולנו, ליבנו יעצר מדום, יהיה הרגע שבו מירי רגב תטבע ואף תקבל לחיצת יד ממסי. אז באמת זה מגוחך, יש גבול למה שאפשר לספוג, מה גם שזה עולה לנו באמת מיליונים רבים, וכל הסיפור הזה הוא לא רק סיפור, הרי את יודעת, אף אם את לא מראיינת אותי על ענייני כדורגל, ובצדק, אבל כאן זה לא סיפור של כדורגל רק. זה באמת סיפור של כספי מדינה שמוצאים בחופשיות רבה, עוד איזה גוף פרטי שעושה עלינו סיבוב ומקבל הרבה כסף. אפשר לשלול את ה3 מיליון שקל האלה? לקחת אותם בחזרה? קשה לי להאמין, וגם אני האחרונה שרוצה לחבל במשחק הזה, כי אז אני לא אוכל בכלל להראות את פניי ברבים. וכמובן שאנחנו שמחים על זה שהמשחק מגיע לישראל. הוא לא מגיע בזכות ראש הממשלה, והוא לא מגיע בזכות מירי רגב, הוא מגיע בזכות אותה חברה פרטית שאיך קוראים לה, תזכירי לי? איך קוראים לחברה ש... לא, אנחנו מדברים, אנחנו מקבלים הישר מניו יורק את תגובת השרה למה שקרה אצלך היום בוועדה, את בטח רוצה לשמוע, נכון? בוודאי, מה השאלה? אז כן, זה... שלום לך, יובל קרנר. צהריים טובים. האמת שכבר בשעות הצהריים ביקשנו את התגובה שלה, אבל היא ישנה שנת ישרים אחרי חגיגות בטיים סקוואר, ומעריב המיקרופונים עם חבר הכנסת גליק בכיכר המפורסמת בניו יורק. אז הנה התגובה, אני חושב שטוב ששלי חימוביץ' נמצאת, יכולה להתייחס. לצהרונו, כך אומרת שרת התרבות והספורט, חרושת השמועות והטענות חסרות הביסוס הגיעו גם לוועדה לביקורת המדינה. משרד התרבות והספורט דוחה בתוקף כל אמירה הרומזת שההחלטה על תמיכה במשחק הידידות ישראל מול ארגנטינה נתקבלה מתוך רצון להגביר את חשיפת שרת התרבות והספורט או ניסיון לקשור
את סוגיית הקצאת 200 הכרטיסים לעובדי המשרד, שהיו אמורים לרכש במחיר מלא, כמו גם הטענה השקרית על הדרישה להקצאה של 500 כרטיסים לעובדי המשרד. טוב, אני רוצה להוסיף עוד משהו, על פרופו שקרים, המון שקרים הוזמו היום בוועדה. למשל, התגובה של משרד התרבות והספורט הייתה שכל המהלך היה בעצה אחת עם הייעוץ המשפטי, לרבות כל המגבלות בחוק. ישבה היום היועצת המשפטית של המשרד אצלי בוועדה ואמרה, לא התייעצו איתי, לא דיברו איתי, שמעתי על זה פעם ראשונה, מתי? כשקיבלתי מייל, כמו כל העובדים, שאני יכולה לקנות כרטיסים. אז באמת ככה זה נראה, וככה רמת האמינות של ההודעות שיוצאות. זה לא רק ספורט. חברת הכנסת שלי יחימוביץ', תודה רבה.